יש לנו לילה גדול, לילה של סדר. למה קוראים לו לילה סדר? כי זה לילה שיש בו הרבה הרבה הלכות והרבה פרטים שאנחנו צריכים ללכת בו לפי הסדר. אני אגיד רק פירוש קטן, שבעצם והגעת לבנך ביום ההוא, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. הלילה הזה יש מצוות עשה מהתורה לכל אחד ואחד, לכל יהודי, לספר לבן שלו או לבת שלו. אם אין לו בן ובת, מספר לאשתו או למבוגרים אחרים, ואם אין, מספר גם לעצמו. הלילה הזה הוא סוד ההמשכיות של עם ישראל. הקדוש ברוך הוא קבע את הלילה הזה כדי שכל אחד, אנחנו 3,300 שנה אחרי מתן תורה, ואנחנו עדיין יושבים באותו סדר מדויק להפליא, עם אותם הנהגות, עם אותם אכילות, עם אותם שתייה, עם אותם הסיבה ואותם סיפורים, כי בלילה הזה אנחנו מעבירים את הלפיד מאבא לבן. זה לפיד שלא יקבל לעולם, עד ביד גואל צדק לא יקבל לעולם, שזה בעצם הלפיד של גאולת ישראל. לכן חשוב מאוד, בלילה הזה אנחנו מעבירים מסר אחד לילד שלנו, אמונה. בלילה הזה אנחנו מבינים לילד שהעולם שלנו יש לו מנהיג. הרמב"ן שואל, למה אנחנו אומרים זכר ליציאת מצרים ולא אומרים זכר למעשה בראשית? מה יותר גדול? בראשית ברא אלוקים או יציאת מצרים? לכאורה, מעשה בראשית הרבה יותר גדול. מעשה בראשית זה כל העולם כולו, כל הבריאה, זה לא 10 מכות על מקום אחד. אבל אומר הרמב"ן, ההבדל בין יציאת מצרים למעשה בראשית, בבריאת העולם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. והיו כאלה כופרים שהיו טוענים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והשאיר אותו מה שנקרא אללה בבאללה. איש הישר בעיניו יעשה. איך אומרים? החזק מנצח. בלי סדר. ברא עולם. זה ברור שהוא ברא עולם, אבל כביכול עולם בלי השגחה פרטית. מה זה זכר למעשה בראשית? זכר למעשה בראשית יציאת מצרים, הקדוש ברוך הוא הראה את ההשגחה הפרטית שלו. ואם תסתכלו על העניין הזה של העשר מכות, אתם תראו שבעשר מכות הקדוש ברוך הוא, מתחילה מדם ועד מכת בכורות, הקדוש ברוך הוא הראה קבל עם ועדה לכל העולם כולו שהוא השליט הבלעדי לבריאה. קינה, קינה. אתה רואה, זה יש לו קינים, זה אין לו קינים. מקרה אתה אומר, לא, אומר לך הקדוש ברוך הוא, יעמוד מצרי, כולו מלא בקינים, יעמוד יהודי, מלא שיער, שתבח שמולעת, גם זקן, גם שפם וגם שיער, קינה אחת לא תעלה על ראשו. אותו דבר צפרדע, הצפרדע פה מקרקרת, עושה רעש, פה רואה את היהודי, עושה לו שלום עליכם ובורחת. בעשרת המכות הקדוש ברוך הוא יראה לעם ישראל את ההשגחה הפרטית. וזה דבר הכי מקרים, שכל אחד ואחד, הגמרא אומרת, אם יש לך בן, אתה כבר יודע, תעביר את זה לבן שלך. אם אתה לא יודע, תעביר את זה לעצמך. ביום הזה אנחנו יוצאים לחירות. למה אנחנו יוצאים לחירות? ביום הזה אנחנו מבינים שיש בעל הבית לעולם. כלומר, יש פה סדר, יש פה הנהגה, אין פה מקריות. ברגע שאתה יודע שיש סדר, יש לך שלוות נפש. אתה מבין שיש פה מסדר. אשתך לא במקרה, הילדים שלך לא במקרה, הפרנסה שלך לא במקרה, הבריאות שלך לא במקרה, הבית שלך לא במקרה, החברים שלך לא במקרה. כל מה שאתה רואה מסביבך, יש סדר אחד מופתי גדול. וחשוב מאוד, רבותי היקרים, בלילה הזה לחזק את חג האמונה. חג האמונה בניסן יגאל ובניסן עתידים להיגאל, כי רק בזכות האמונה הפשוטה והתמימה שיש לנו זה, לילה אחד אנחנו מתכנסים בתוך עצמנו ופשוט עוצרים ומתבוננים. אנחנו חיים בעולם. סדר והרמוניה מדהימים ונפלאים. יש מישהו שמסדר. אלוהי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. למה אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים? כי ביציאת מצרים הראיתי לך שהכל פה מסודר. אז חשוב מאוד שבלילה הזה כל אחד ואחד יעביר את המסר. גם לעצמו, גם למשפחה, גם להורים, איפה שאתה לא תהיה. אנשים ברוך השם דתיים ולא דתיים. כולם יושבים סביב השולחן בליל הסדר. 80-90% מעם ישראל יושבים. זה הזמן שלנו. להפיץ את האמונה הטהורה והיפה בבורא עולם, כי בורא עולם הוא הטוב המושלם. כשאתה מתחבר לטוב, אתה נהפך להיות טוב.